מאוחר מדי. הנה הוא הגיע. הנה בוקי, שמחופש לדני הוליווד, מגיע לקומונה. מה יקרה שהדלת תיפתח? מיד נראה. הוא חולה נפש, האיש הזה, מה זה? יואו, זה פשוט, אני לא עומדת בזה יותר, לא אכפת לי, אני הולכת. פתוח! פתוח! תגידי, מה רואים שם? מושיקו מתקרב לדלת. היי. מה קורה? כן. שיקו. מה קורה? לא, אני לא